בטורה תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. גומו, קומו, הם קמו. הרג את כולם. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. What happened here wasn't only pushing away the Palestinians from their village. What happened here is that they did not let the Palestinians go away just like this. They first of all killed many of them, and there was not any reason to do it. או אני או הם. מדינה לוקחים עם חרב. המדינה נתמת שויה. כמה עד עכשיו אנשים הרגת ככה? לא ספרתי. אני לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. אני לא יכול לספור.